טוב, דבר כזה עוד לא קרה לי, שהכנסתי את היד לתוך אקווריום של מדוזה. אתה בטוח שזה בסדר? אנחנו תכף נגלה. טוב, יאללה. אוקיי, אני עכשיו מכניס את היד שלי לתוך האקווריום. ברשותך, אני כן. למדוזה איזה דחיפה קלה, כי היא קצת מתביישת ממך. ואז נוכל לבדוק אם באמת מה שנקרא בציבור הישראלי מתלבשת עליך מדוזה, אתה נצרב או לא. וכפי שאתה רואה, אנחנו לא מרגישים שום דבר. לא מרגישים כלום. אז עם הבשורה הזאת של הקרם החדש, שהוא בעצם מגן מפני צריבה של מדוזות, אנחנו נחזיר את השידור אליכם. נדמה לי שאני כבר מוכן לשחות עם קרישים. חזרה אליכם, אברי וילה.